לאיזון הכי נכון כשזה בתוכו. לפעמים אנשים מתרכזים ומתחילים להרגיש את הנוכחות וממשיכים להתרכז במקום למקד את תשומת הלב על הנוכחות, ואז התנועה, הריכוז נעלם, מתפוגג באותו רגע. אם מישהו מתרכז, אני מודעות שלא משתנה, או אני הוויה מעבר לכל מחשבה, רק דוגמה. ואז יש יותר נוכחות, יש רק את הריכוז. לעזוב את הריכוז, ואז המשפט הזה מתפוגג, ואם לא, אין תנוע, תודה היא לא במצב אקטיבי, אז יש רק שקט. אז בעצם, תיאור זה כמו לגלוש על גל. הריכוז זה, הרי אלה שגולשים, הם מחכים לגל, והם מתחילים לחתור, ברגע שהם תופסים את הגל, עכשיו הם לא ממשיכים לחתור, נכון? הם נעמדים על הגלשן, עכשיו תפסו את הגל. אותו דבר, ריכוז, אתם צריכים לתפוס את הגל. ברגע שתפסתם את הגל, למה שתמשיכו לחתור? הגל הזה הוא השקט, הוא שזוהר פתאום. כי כל המחשבות, במקום שהתשומת לב תהיה לקודה בתוך חלום, היא רק על הריכוז, ואז גם נראה שהריכוז זה גם רק עוד מחשבה, נכון? זה היה גשר. אז עוזבים את הגשר, זהו, נגמר. ותופסים את הגל.